בהמשך לפתרון של תרגיל מהפייסבוק, אז אנחנו בסעיף ב', והשאלה הייתה, מה הייתה השאלה? למה מפתחים הנגזרת רביעית? אוקיי, אז התחלנו לעשות את הסעיף, ולאיזה מסקנה הגענו? הגענו למסקנה ש-f תגיים x1 שווה בקירוב למה? אז a זה המקדם של x2, וזה 1 חלקי h בריבוע. אז יש לנו fx2, b זה המקדם של fx1, והוא שווה ל... מינוס 2 חלקי h בריבוע, אז יש לנו מינוס 2 fx1, ועוד 1 חלקי h, a היה גם 1 חלקי h בריבוע, שזה המקדם של x0. אז לחלק ל-h בריבוע, שזה בעצם לדעתי מה שרצו, שנראה שזה הקירוב. במבקשים אבל בנוסף להעריך את השגיאה, לדעתי, אז יכול להיות שכאן הבעיה. אם אני מעריכה את השגיאה בקירוב, אז יש לי נגזרת שלישית, יש לי h בשלישית חלקי 6, מינוס h בשלישית חלקי 6. זאת אומרת, אם אני אנסה להעריך את השגיאה, ולקחתי בחשבון רק את ה... הרי זה אותה פונקציה, הפונקציה היא אותה פונקציה. והפיתוח הוא אותו פיתוח סביב x1. אז יהיה לי הנגזרת השלישית בנקודה כלשהי, אז... אם הפונקציה היא אותה פונקציה והפיתוח הוא סביב אותה נקודה, אז f בשלישית c1 שווה ל-f בשלישית c2. ואז כשאנחנו ננסה לחשב את השגיאה, אנחנו נקבל h בשלישית חלקי 6, f נגזרת 3 של c1 מינוס f נגזרת 3 של c2. ואם c1 שווה c2, הרכיב של השגיאה מתאפס. לכן צריך לקחת את הנגזרת הבאה, שזה נגזרת רביעית. בסדר? אז, ואז החסם על השגיאה יהיה באמת EX קטן שווה לנגזרת רביעית של F באיזושהי נקודה C. כפול x מינוס, כן, x1 מינוס x0, או x1 מינוס x2, אז זה יהיה פלוס ומינוס h, אז יהיה לי f נגזרת רביעית בנקודה c, חלקי 4 עצרת, כפול פעמיים h ברביעית חלקי 4 עצרת. ארבע עצרת כבר לקחנו. אז פעמיים h ברביעית. וזה יהיה החסם על השגיאה. אז אם הנגזרת הרביעית של f זה איזשהו m, השגיאה הקטנה שווה, הוא חסומה על איזשהו m, השגיאה הקטנה שווה מ-m, ארבע עצרת זה 1, 2, 3, 4, אני מצמצמת את ה-2, 3 כפול 4 זה 12, אז השגיאה תהיה חסומה על ידי m, h ברביעית חלקי 12. אז שוב, בנוגע לשאלה שלך, אז כנראה שפשוט הנגזרת השלישית היא מתאפסת בגלל שלקחו את הנקודות ש-h שמאלה מ-x1 ו-h ימינה ב-x1. אז שתיהן מוכפלות ב-h בשלישית חלקי 3, אחת עם סימן פלוס ואחת עם סימן מינוס. אבל שוב, אם חוץ מזה פתרת בסדר, אז זה נראה לי בסדר. הייתה פה עוד הערה. תרגיל 6, ואני רואה שאין פה תמונה. בסדר, חברים? אני ביקשתי לשים תמונה. טוב, אני שנייה אעשה פאוס, ואני אמצא את התמונה של הסיפור הזה. למה אתה משתולל? האם אני עדיין... אוקיי, יש הרבה שאלות. אז שנייה, אני אמצא את תרגיל 5, ואני אחזור לכם. אוקיי, אז הנה התרגיל, הבקשה הייתה לתרגיל 6 מדף 5.
תרגיל 6 מדף 5. אוקיי, אז חשבו את הקירוב הבא לנגזרת שלישית. נגזרת שלישית ב-0 שווה בקירוב ל-f במינוס h, f ב-0, f תג ב-0 ו-f ב-h. אז שוב בואו נעשה את אותה פרוצדורה. אז פתרון, אוקיי, אז עושים את הפיתוח קודם. f תג, לא, אני מפתחת את f סביב 0, fx שווה ל-f ב-0 ועוד f תג ב-0, x מינוס 0 ועוד f תגיים ב-0, x בריבוע חלקי 2 עצרת, f נגזרת שלישית ב-0, x, כן, כי זה x מינוס 0, בשלישית חלקי 3 עצרת. ואולי נצטרך עוד, לא בטוח. אז בואו נציב עכשיו את הנקודות. אז אם אני מציבה במקום x מינוס h, אני מקבלת ש-f של מינוס h שווה ל-f ב-0, מינוס h, f תג ב-0, פלוס h בריבוע חלקי 2, f תגיים ב-0, ואולי לא נצטרך מעבר לזה. f ב... f ב-h שווה, אז f ב-h שווה בקירוב ל-f ב-0 ועוד h f tag ב-0 ועוד h בריבוע חלקי 2 f תגיים ב-0. ו-f tag ב-0 זה f tag ב-0 כי פיתחנו לפי 0. אז מה המשוואות שלנו אם ככה? f נגזרת שלישית ב-0 שווה ל-a כפול f במינוס h, אז זה a f ב-0 מינוס h. אתם יודעים מה, אני, הזמן עומד להיגמר לי, אז אני שנייה אעשה פאוס, אני ארשום את זה ואני אחזור. בסדר, אז פשוט רשמתי a כפול הקירוב, ועוד שימו לב שאנחנו מפתחים סביב 0, אז את f תג ב-0 כאילו יש לנו. אז מה המשוואות שמקבלים? אז המקדמים של f 0 זה a כפול f 0. האמת שאם אנחנו מקרבים לגזרת שלישית, אנחנו צריכים להוסיף עוד דבר. אז חכו שנייה, אני אוסיף עוד דבר בפיתוחים. בסדר, אז הפיתוחים, הוספתי את הפיתוח לפני הנגזרת השלישית, הוספתי את זה גם פה a כפול cos f במינוס h, קירוב ל-f במינוס h עד נגזרת שלישית, קירוב ל-f ב-h עד נגזרת שלישית. אוקיי, ושוב השוואת מקדמים, אני אפרט את זה בכל זאת, למקרה שיש אנשים שעדיין רוצים לראות את הפירוט, אז המקדם של f 0 הוא 0, 0 שווה בצד שמאל, בצד ימין, המקדם הוא a ועוד c, אז a ועוד c שווה 0. בוא נכתוב את זה ככה כמו מעט משמעות, אז a ועוד c שווה 0. המקדם השני, כן, וזה המקדמים האלה, המקדם השני הוא של f tag, וזה מינוס ah ועוד b מינוס ch. אז מינוס ha ועוד b ועוד hc שווה 0. המקדם של f תגיים הוא גם כן 0, והוא שווה למינוס ל-h בריבוע חלקי 2a ועוד h בריבוע חלקי 2c. אז h בריבוע חלקי 2a ועוד h בריבוע חלקי 2c שווה 0. והמקדם הרביעי הוא של h בשלישית, אז באגף שמאל הוא שווה 1, ובאגף ימין הוא שווה למינוס h בשלישית חלקי 6a פלוס h בשלישית חלקי 6b, c מינוס h בשלישית חלקי 6a,